התלמידים שיכנסו השבוע לכיתה י"א הם למעשה שפני הניסיון של התוכנית המיועדת לשים סוף לשיטת המבחנים הישנה ולשנות את אופי הלימודים. רפורמת הבגרויות בבתי הספר התיכוניים, מתגלב של השר לשעבר שי פירון, מעבירה הילוך ונכנסת לרגע האמת. בשנת הלימודים שבפתח, בפעם הראשונה יגשו התלמידים למבחני הבגרות רק בכיתה י"א. כלומר, המבחנים האלה התפרסו על פני שנתיים ולא שלוש. שאלוני הבחינה יאוחדו, ולמבחן עצמו יהיה משקל של 70% מהציון הסופי. השלושים הנותרים יורכבו מערכה בית ספרית של עבודת חקר או חלופה דומה. אני מאמינה שאנחנו צריכים להקטין באופן משמעותי לשלוש, ארבע או מקסימום חמש בחינות בגרות, ושאר הלמידה צריכה להיות למידה שנבנית מתוך המוטיבציה והתאווה לדעת, שיהיה דבר הבסיסי שמאפיין את כולנו כבני אדם. לכן השאלה היא הרבה יותר עמוקה, ואני חושבת שהרפורמה הייתה צריכה להיות הרבה יותר רדיקלית, ולא להסתפק בשאלה אם אנחנו נעשה בגרות בכיתה י' או בכיתה י' א'. גורמי המקצוע במשרד החינוך עמלים על הטמעת הרפורמה הזאת כבר כמעט שנתיים. לדבריהם, בסיומו של התהליך, שיטת ההיבחנות כבר תראה לגמרי אחרת מזו שהכרנו. הרפורמה בתיכונים היא חשובה כי היא משפיעה אחר כך על האופן שבו אנחנו מתייחסים ללמידה ביסודי ואפילו בגיל הרך, בגנים. לכן שאלת הבגרויות היא שאלה קריטית. נכון לעכשיו, הניסיון לשנות את אופי הלימודים והמבחנים אחרי הרבה מאוד שנים יעמוד השנה בעצמו למבחן משמעותי.